היום העיניים החדשות שקיבל בועז מובילות אותו. העיניים שלו יפות, הן מחשקשות בזנב ומצילות אותו מכל הסכנות הטמונות ברחוב. איך התחושה? תחושה מצוינת. מהליכה לעריכה אני מרגיש גם יותר ביטחון וגם שאני יותר מבין ומצליח לקרוא את הכלבה. רק כמה ימים יחד ואדל נכנסה לתפקיד העיניים בטבעיות. היא ובועז הופכים לאחד ורועי המדריך נאלץ לעבור לריצה. תראה, אם הייתי הולך את אותו מסלול עם מקל, הייתי עושה אולי שליש דרך, וסביר להניח שזה היה הרבה יותר מתסכל. הלב שלנו עם רועי, כי אנחנו רואים אותך טס ואת רועי, אתה יודע, מסתרך מאחוריך כזה. הוא אומר לי כל הזמן טעית, אז... אבל השיחה שקדמה להליכה הייתה הרבה יותר תאונה. בעצם התעברתי מתאונת ספורט לפני 5 שנים. אז עין אחת איבדתי מיידית, ועין שנייה דעכה לה. בתאונת ספורט? תאונת ספורט. אומרים לחימה, ניג'יצו. בועז, בן 41, נשוי עם 3 ילדים, הם מתגוררים בבת חפר. עברתי תקופה מאוד מאוד לא פשוטה. לפני שנה בערך הבנתי או שאני קובר את עצמי או שאני ממשיך קדימה. מה זה לקבור את עצמך? נגיד? תראה, 2.5 כמעט לא יצאתי מהבית. מאוד קשה להתנהל, להתנייד. אני נתקע באנשים צועקים עליי, להתקע בגדרות, בעמודים. זה לא חוויה נעימה. לא מתפוצצים מעצבים? לא הופכים לבן אדם פחות נחמד? לגמרי. כלב הנחייה הוא סופרמן על 4, ולהוביל עיוור בג'ונגל של הרחוב הישראלי זו אומנות מדויקת. יש לנו פחי זבל שחוסמים את המדרכה. מדרכה שבאמצע יש עמוד ועץ ורכבים שחונים על המדרכה, ואם עצרתי רגע לקנות איזה בורקס קטן וחסמתי את המדרכה רק לשנייה, בעצם אדם שנעזר בכלב נחייה מגיע לבעיה. במרכז כלבי הנחייה בבית עובד יוצרים את הקסם. וכן, להפוך כלב לעיניים זה קסם. הדברים שהכלב צריך להתמודד איתם ברחוב אינסופיים, והמתח שהם עומדים בו היה שוחק כל אחד. הם לומדים בערך הכל, כן? סוגים שונים של מכשולים, ועד להיכנס ולצאת בצורה נכונה ממעלית, לעבוד באזורים של רציפי רכבת, שזה לא פשוט, לעבוד באזורים מאוד עמוסים של עבודת קהל, מצב שרכב מגיע וחותך את קו ההליכה של הצמד, הכלב אמור לתת איזשהו ברקס. אילו רק היינו מניחים לכלב לעשות את עבודתו, הכל היה פשוט יותר, אבל מתברר שאחת הבעיות הגדולות שלהם היא אנחנו. אנחנו מבקשים ומצפים מהאנשים ברחוב ומהציבור, ברגע שהם רואים שכלב הוא במהלך עבודה, לא להפריע לו, לא ללטף אותו, לא לקרוא לו, לא לנסות לבדוק אותו. פה יש עשירייה של גורים. לולי היא אחת האימהות הכי פוריות שלנו. אורנה ובעלה נוח הקימו את המרכז בבית עובד כדי לעשות את החיים קצת יותר טובים לעיוורים. בתחילת דרכם הם גידלו כלבי נחייה בביתם, והיום המרכז שלהם בתהליכי צמיחה. אנשים עיוורים שמקבלים אצלנו כלב, החיים שלהם משתנים מקצה לקצה. ביטחון העצמי, העצמאות שלו, זה משהו שאי אפשר לתאר אותו בכלל. והדבר היפה זה באמת הייחוד של הכלבים האלה שהם נותנים אהבה ללא שום תנאים. זה לשים את האחריות על מישהו אחר, אבל מישהו שאני יכול הרבה יותר לסמוך עליו מאל מקל. היה לי לפני חודשיים בערך שנפלתי לתוך תעלת חשמל, שלא הצלחתי לאתר אותה עם המקל ופשוט צנחתי פנימה. העיוורים מגיעים אל המרכז ושוהים בו בתנאי פנימייה במשך שבועיים. המטרה שיהפכו לגוף אחד. כמה עולה כלב עד שהוא מגיע לעיוור? למעשה כלב עולה, ההכשרה שלו וכל התחזוקה וכולי, $25,000. זה איזשהו מספר אצבע, זה אפילו עיגול כלפי מטה, זו העלות שלו. ואז כמה זה עולה לעיוור בסוף? האדם העיוור לא משלם כסף, אפילו לא שקל או שום דבר. אנחנו לא רוצים שהכסף יהווה איזשהו חסם לאדם עיוור לקחת כלב. דרור ולין יחד כבר 6 שנים. לין מאפשרת לו את החופש שהוא צריך, אם רק יסמוך עליה. בגלל שיש לי קצת שרידי ראייה, לפעמים אני מחליט שאני רואה,
ובחלק המת שלי יכול להיות איזה עמוד או עץ או משהו כזה, והיא מושכת הצידה למקום שנראה לי לא הגיוני, ואני נלחם בה. אז אני חוטף, זה קורה לי פחות, כי התרגלתי לסמוך עליה. זה די מפחיד, אבל צריך לסמוך, אין מה לעשות. אחרי 30 שנה בהייטק, דרור נאלץ למצוא עבודה חדשה בגלל העיוורון. כיום הוא עוסק בעיסוי טיפולי ומרצה בסדנאות, לכן הוא כל הזמן בתנועה. בשנים האחרונות גדלה הסכנה ללכת על המדרכה, בעבור כל מי שהשתתף בכתבה, האופניים החשמליים הם סכנת מוות. הם באים במהירות בייחוד כשהם מגיעים מאחור, הכלבה לא קולטת את זה. קורה לפעמים שהיא פתאום נעמדת ונותנת קפיצה באוויר מבעלה. למוטי, צ'סטר הוא הכלב השישי, והם עושים את הצעדים הראשונים יחד. צ'סטר עושה את העבודה טוב, אנחנו מתגבשים מהליכה להליכה. אני סומך עליו, אני בטוח שהוא יהיה כלב נחייה מצוין. כלבי נחייה נמצאים עד 10 שנים עם בעליהם, ואז הם עוברים למשפחה אומנת. לצד הקבלה של צ'סטר, הפרידה מסמי עדיין טריה. יש את השנייה הזאת, שזה החיבוק האחרון שאתה נותן לו, שאתה מוציא ממנו את הרתמה בפעם האחרונה, משחרר אותו ממך. זה בטח שנייה עצובה, רגע עצוב. אתה צודק, תשמע, ובסופו של דבר אני גם מחבק אותו, מלטף אותו, ואומר לו תודה על כל השנים האלה שהוא עבד עבורי. וכן, וזהו. צד אחר של הפרידה מסתתר במתיקות האינסופית של השנה הראשונה לחייו של כלב הנחייה. הוא מתחיל את דרכו במשפחה אומנת כדי להיחשף לגירויים רבים ככל האפשר. עוד שנה את נפרדת ממנה, זאת אומרת, את מקבלת אותה עם סוף, זה נראה לי הכי קשה. האמת היא שלא חשבתי עד הסוף, ואני משתדלת שלא לחשוב על זה גם כן. טלי, אדריכלית במקצועה, קיבלה את פנדה לפני חודשיים. מבחינתה זו שליחות לגדל עיניים של מישהו אחר. התפיסה הזאת היא שיש מישהו שמוגבל כל כך בהתנהלות של החיים שלו ולא יכול לעשות את זה, אני חשבתי זה משהו שאני רוצה להעניק למישהו אחר אם אני אצליח. ולכן חשבתי על הפרויקט הזה. אתה מרגיש שהאדל גם הביאה לך משהו לחיים? אתה יודע, עוד איזה תובנה? אדל היא חלק מהתחלת החיים השניים שלי. והיא כלי מאוד מרכזי בשיקום, לבוא ולהתחיל לחיות מחדש. אני אדם צעיר. יש לי עוד הרבה מאוד שנים. והיא כלי עזר מאוד משמעותי בזה.